יושבים כאן בפאנל נציגי ומנהלי חברות מובילות במשק שכל אחד בדרכו עשו שינוי ארגוני, שינוי פנים ארגוני בתקופה האחרונה, כדי באמת, כמו שהוסבר לנו כאן מתחילת היום, לעשות שינוי פנים כדי לבוא ללקוח בסופו של דבר ולשפר את שירות החוץ של החברות. דוקטור שוש סגי, בעלת מכון גאוס, הדוקטור לחקר ביצועים ומומחית למדידות שירות בתוך חברות, עד כמה בעצם צווארי הבקבוק והחסמים שמפריעים בעצם בתוך הארגון, עד כמה זה בסוף פוגע בשירות גם לצרכן וללקוח הסופי? אין ספק שתפיסת השירות של הלקוח החיצוני מושפעת מהיבטים שונים של השירות הפנימי. קודם כל, תפיסת העובדים, את תרבות הניהול, התרבות הארגונית, את איכות השירותים שהארגון מעניק ללקוח שלו, משפיעה בממשק או במפגש בין הארגון ללקוח על הלקוח החיצוני. אין ספק שארגון לא יכול לתת ללקוחות החיצוניים שלו שירות טוב יותר מהשירות שניתן בין ספקים ללקוחות בתוך הארגון. ונוסף לכך, גם כשאנחנו רוצים לטפל בשירות החיצוני, נניח אנחנו עושים סקרים או מחקרים ומאזינים או מקשיבים ללקוח ושואלים אותו על שביעות הרצון והוא מצביע לנו על אזורי בעיה, אנחנו לא מתקנים את הלקוח, אנחנו נכנסים פנימה ומחפשים את צווארי הבקבוק כדי לשחרר אותם. ומבחינת מדידות, את דיברת בעצם על מדידה שהיא לאורך כל התהליך, כלומר יש תהליך מובנה. בואי תספרי מעט על התהליך הזה, וזו דוגמה אולי שעשית מתוך עבודה שלה. אני לא רוצה לקחת את זמן האוויר מכל האנשים כאן, אבל אוקיי. אז קודם כל, יש כמה דברים שחשוב לדעת על מדידה ארגונית. וכשאני מדברת על מדידה ארגונית, אני מדברת על התבוננות על הארגון מזוויות מבט שונות. בין אם זה מזווית הלקוח החיצוני, בין אם זה מזווית הלקוח הפנימי בשרשרת ספק לקוח, כלומר, כדי לזהות תהליכים, בעיה בתהליכים, בעיה ביחסים, בעיה בממשקים, בשיתוף פעולה בין יחידות. בין אם זה להתבונן על מה חושבים העובדים, על הארגון, על התרבות שלו, על הערכים שלו, וגם מה חושבים המנהלים על התפקוד של העובדים שלהם דרך תהליכי הערכת ביצועים, שזה עוד זווית להתבוננות על הארגון. חשוב להבין ש ארגונים מתנהגים על פי האופן שבו הם נמדדים. אם אנחנו רוצים להשיג התנהגות מסוימת, פשוט צריך למדוד אותה. דרך אגב, אנחנו יכולים להטיף להתנהגות מסוימת ולמדוד התנהגות אחרת, אנחנו נשיג את ההתנהגות הנמדדת ולאו דווקא זו שאנחנו מטיפים לה. עכשיו, צריך להבין שמדידה ארגונית היא בעצם מדידה של פער בין הרצוי למצוי. המצוי הוא למעשה האתגרים הנוכחים והעתידיים שהארגון עומד בפניהם. ומדידה צריכה לשקף, המדדים במדידה וכלי המדידה צריכים לשקף את האתגרים הנוכחים והעתידיים. וכמובן לבחון את הפער בין הרצוי למצוי, כלומר הפער בין איפה הארגון נמצא לבין מה שהוא רצוי שהוא יהיה או ראוי שהוא יהיה. הבעיה היא שהרצוי הזה כל הזמן זז ומשתנה, ולא תמיד ארגונים משכילים לעשות את השינויים בכלים, בכלי המדידה שלהם, במהירות המתבקשת. אורן, ישראכרט, אתם מודדים את עצמכם? עשיתם הרי שינוי בשנים האחרונות, שינוי פנים ארגוני, כדי לשפר את השירות. אני רוצה לתת לך קצת קוריוז על מדידה. לפני שאני עולה, אני מקבל בוואטסאפ, שימו לב, שילוב מנצח של נציגים חולים, כי יש שפעת, חופשות מבחנים וקמפיין שהשיווק יצא, ואני עם 10 דקות המתנה. אז יכול להיות שהסקרים הם על הכיפק והמדידה על הכיפק, אבל השירות מודד אותי בכל רגע נתון.
והסיבה שאנחנו באמת השקענו בשירות היא כי מה שקבע את חוויה, או מה שקובע את חוויית השירות, זה אותם 4 מיליון מחזיקי כרטיס שמתקשרים אלינו, ומי שעונה להם זה נציגי השירות, נציגי המסחר, והם אלה שקובעים את חוויית השירות. אנחנו לפני 4.5-5 שנים החלטנו לעשות שינוי בעולם השירות. זה התחיל בזה שבעצם תגברנו את הקווים, אבל בעיקר בזה שאיחדנו את כל נותני השירות לאגף אחד, וכמובן פתחנו את הדיגיטציה. אין היום שירות שאתה צריך לקבל מישראכרט שאתה לא יכול לעשות לבד, אם זה יכול להיות באפליקציה, זה יכול להיות באתר, זה יכול להיות במענה קולי, זה יכול להיות בוואטסאפ, ב-SMS. אפרופו להתמודד עם המשבר הזה של הבוקר, אחד הדברים שאני רגוע זה גם אם המתנה כרגע אצלי היא חריגה והיא 10 דקות, עדיין הלקוחות יכולים לקבל מענה בערוצים אחרים. זה אפרופו בנושא הזה. אמרת שדיברנו לפני וסיפרת שבתוך 5 שנים, למרות שהכפלתם את כמות הלקוחות מ-2 ל-4 מיליון, הצלחתם להוריד במשהו כמו 25% את כמות השיחות. איך בעצם זה קורה? ככה, כמו שאמרת, במרץ 2009 או בשלהי 2009 היינו כ-2 מיליון מחזיקי כרטיס, היום יש 4 מיליון מחזיקי כרטיס, והחברה גדלה וגדלה כל שנה עם מועדונים חדשים כמו רמי לוי שהצטרף, וירדנו מ-660,000 שיחות בחודש ל-440,000 שיחות בחודש. הסיבה היא מאוד פשוטה, כמות מפגשי השירות לא ירדה. יש היום 800,000 מפגשי שירות בחודש לישראכרט, אבל 55% מתוכם נסגרים השירותים העצמיים. מיפינו בעצם, השינוי היה שמיפינו מי פונה אלינו. אין היום לקוח דיגיטלי, אני נשאלתי בפורום אחר אם יש לקוח דיגיטלי, אין כזה דבר לקוח דיגיטלי, יש לקוח שרוצה לקבל שירות, רק הוא רוצה לקבל אותו מהר. וראינו שיש לקוחות למשל שהם רוצים שירות כאן ועכשיו ומיידי ופחות הקשות. להם נתנו את שירות הוואטסאפ, כאלה שטסים לחו"ל. יש לקוחות שפחות מעניין אותם נציג, הם רוצים להגיע לשירות דיגיטלי זמין להם, להם נתנו את הנציג הדיגיטלי. יש לקוחות שבכלל הם בפייסבוק ובטוויטר, ואנחנו נותנים להם שירות בפייסבוק ובטוויטר, וככה בעצם ירדנו מלהחזיק גדודים שלמים של אנשים שנותנים מענה ל-660,000 לקוחות, ל-440,000 לקוחות. מה גם, החשיבה הייתה לא רק איך מורידים שיחות, אלא מדוע הלקוח בכלל צריך להתקשר? ועשינו פה גם עבודה מאוד קשה עם השיווק, לחשוב לפני שמוצאים כל מוצר, כל שירות, האם הוא מתאים או לא מתאים בכלל ללקוח, וזה מה שהביא את הירידה הדרמטית בשיחות. דרור, בשטראוס מים גם הצלחתם להסיט משהו כמו 30% מהשיחות לרשת, נכון? כן, קודם כל בוקר טוב. אין ספק שהיום עולם הדיגיטל הוא נדבך שכולם מסתכלים עליו בעולם של האי-קומרס. אני חושב שהיום שהאי-סרוויס הולך ותופס תאוצה, ואני יכול לשתף אתכם על מהלך שהוא יחסית חריג. כל חברות, בוא נגיד, השירות שנותנות מוצרי שירות, קל די להבין איך אפשר לתת שירות שהוא דיגיטלי. כשאתה בא למוצר בר קיימה, אז מתחיל להיות פה קושי די רב. איך בן אדם שיש לו תקלה טכנית, המכשיר יתקלקל, איך הוא יזוז למרחב הדיגיטלי. ואני יכול לשתף אתכם בהצלחה של 3 שנים האחרונות שהתחלנו בצורה לא טובה, והיום אנחנו מגיעים כמעט ל-30% הסתה מהשיחות טלפון למרחב הדיגיטלי, ועשינו את זה על ידי שינוי ארגוני, ואני חושב שפה זה העניין והמהות. היום 30% מהלקוחות שלנו, ברגע שיש מכשיר תקול, יודעים לבצע את התיקון שלו בעזרת המובייל. היום 50% מהלקוחות משתמשים במובייל ולא בדסקטופ, מבצעים טראבל שוט, ובסוף, אם נדרש, אם זה לא נפתר, הם מזמנים טכנאי ביום ובשעה שהם רוצים, דרך האתר או דרך האתר המותאם במובייל. אני יכול להגיד לכם שזה די חדשני, די חריג. כמו שהקולגות שלי פה אמרו, זה די מורכב לגייס ולגייס כל הזמן אנשים, להכשיר אותם. זמן נציג שירות בממוצע בישראל הוא בין שנה ל2, אנחנו מכשירים אותם המון, ובסוף הם יוצאים לאן שהם יוצאים. איך עשינו את זה? בעזרת שינוי תפיסתי קודם כל. אנחנו הצלחנו להבין שאם נמשיך באותו ציר שהשיווק יטפל בדיגיטל, אנחנו לא נגיע למרחב הנכון. מה שעשינו, יצרנו מעגל
שהחוליה הכי חשובה הייתה הדרכה. הדרכה אצלנו היום היא הדרכה של כמעט חודש לנציג שירות, וזה בעזרת כלים דיגיטליים. ואז עלה הרעיון שאם ההדרכה תהיה בתוך צוות הדיגיטל ללקוחות, אז אולי נוכל לייצר מהלך פורץ דרך, ונוצר למעשה צוות של שיווק, הדרכה, אנשי שטח ושירות כמובן, ואז יצרנו את המרחב הדיגיטלי, שהיום הוא מבחינתנו משהו מאוד מאוד חדשני, עסקי, ודבר יותר חשוב, נותן ללקוח את החוויה שהוא ציפה לה. מישל, מתדירן, בעצם איך מתמודדים עם הצרכן הישראלי בקיץ, שמתקשר, המזגן מקולקל, רוצה שירות, עכשיו, מהר, טכנאי שיגיע ובצדק, כי חם באוגוסט, איך מתמודדים עם זה, איך אתם מתמודדים עם האתגר הזה? תראה, קודם כל אני חייב להגיד כמה דברים, יש לי איזושהי תחושה שאנחנו הולכים להיכנס למקום ציני עם הסיפור הזה של שירות. זאת אומרת, העולם בכמה שנים האחרונות עובר מסיטואציה של information to conversation, זאת אומרת, אנחנו מפסיקים לדחוף מסרים לצרכנים שלנו, הם פשוט lean back מול הטלוויזיה, שומעים אותנו, דוחפים להם הכל ומנהלים איזושהי תפיסת עולם על החברות שלנו. זה עובר למקום הזה שמחר מי שילך לאירוויזיון זה מי שיצביעו עבורו הכי הרבה ב-SMS, ו... עסק מוצלח אם יקנו אצלו או לא יקנו אצלו, זה לפי המלצות שיש, דרך כל מיני אתרים כאלה ואחרים. יש כמיליארד חיפושים בגוגל מדי יום, לבן אדם נורמלי לוקח לספור עד מיליארד 33 שנים, אז זה פשוט מלא. וכל הדבר הזה הופך את הצרכנים שלנו ליותר תובנים, ליותר רוצים וליותר דורשים ובצדק בעצם. עכשיו, השאלה היא איזה סוג של עסק אתה. יש עסקים שבהם המטבע עובר לסוחר, הוא לא בדיוק ההגדרה, זאת אומרת, בבנק זה לא כסף, הם לא נותנים לי כסף. המודלים והשירותים שהם מספקים לי הם כנראה דומים לכל שאר הבנקים, בצורה או בניואנס כזה או אחר. ולכן מה שמתפתח שם זה איזושהי תפיסת שירות שהופכת להיות בעצם כמו השיווק החדש של השנים ושל העת האחרונה. עכשיו השאלה איזה עסק אתה? אתה עסק של מצוינות תפעולית, קרי, לא יודע, איזשהו סיני שמייצר חליפת ג'ינס ב-$4.50, מוכר אותה לוולמרט והיא עושה אותה ב-29.90, או שאתה עסק שהוא פיור מוצר, כמו אפל, שהמוצר עומד בחזית הכל, ואז אני לא יודע מי כאן זכה לחוויית שירות מדהימה מאפל, אבל עדיין כולם רוצים את המוצרים שלהם, או שאתה עסק שבהוויה שלו הוא שירות. במקרה הזה, השירות הופך להיות בעצם המהות והליבה העסקית שלך, ואתה חייב לבחור באיזה תהליך אתה או מי אתה כעסק כדי להחליט איפה אתה מצטיין ומה אתה עושה best practice. בוא אכל את הדירן, אז אנחנו עסק של מוצרים, מוצרים וטכנולוגיה. עכשיו, מאחר ולמוצרים האלה יש איזושהי מעורבות, שהיא מעורבות כספית של הצרכן, יותר מאשר על גבול האדישות, הוא לא קונה יוגורט ב4 שקלים, אלא הוא קונה מזגן ב2000 וצפונה. אתה מכיר את... צרכן שקונה יוגורטים. ואני מכיר אותו טוב מאוד, כן. כעברך בשטראוס. עבדתי שם פעם. במקום הזה נוצרת איזושהי מערכת של ציפיות, ואז אתה יכול לעשות עם השירות בעצם אצלי, בעולם שלי, 3 הבחנות עיקריות. אחת, זה מה שמידת החוק מחייבת אותך. אתה נדרש לתת שירות, אחריות, חלקי חילוף, וכן הלאה, שנת אחריות ראשונה על כל מיני מוצרים מהסוג הזה. השנייה זה במקום שאתה לוקח את זה לדרגה נוספת, שבה אתה אומר, שבעצם אתה משתמש בשירות ובונה איזשהו יתרון יחסי על המתחרים שלך. זאת אומרת, אנשים יגידו, אל תקנה מהם, תקנה מאלה, כי לאלה המוצר אמנם דומה טכנולוגית, כמעט זה במחירו, אבל פה אתה לפחות, יש לך בית טוב ובית אמין, אתה לא תיתקע לאורך זמן, כי אנשים משקיעים המון כסף, הם רוצים את זה. והדבר השלישי זה שבו בעצם השירות הופך להיות איזשהו סוג של נכסיות מהמותג שלך. שזו כבר רמה שאתה צריך להחליט אם ליבת העסק שלך היא שירות. וכשאתה שולח את הטכנאי לשטח, זה לא לוקח לו, אוקיי, הוא צריך להביא איזה חלק מסוים, אז הוא מתקשר לבק אופיס, ואנחנו מכירים חברות שזה לוקח שעה עד שעונים לו, שעה עד שבודקים, שעה עד שחוזרים, ועוד כמה, שבוע עד שיביאו את החלק. איך אתם מייעלים את התהליך הפנים-ארגוני הזה כדי לבוא לצרכן ולתת לו מענה מהיר? אז בתדירן, בניגוד לרוב החברות שעוסקות בתחום הזה בארץ, מתוך הבנה, שהשירות הוא חלק מנכסיות העסק שלנו, לא מהמותג אבל מהעסק. אנחנו הקמנו חטיבת שירות בת 100 אנשים, החטיבה הזאת עובדת משומנת להפליא, כל יום עבודה שטכנאי יוצא, בעצם יום קודם הוא יודע את מי הוא הולך לבקר, מה אופי התקלות, הרכב שלו כבר עמוס בכל החלקים,
ואם הוא צריך back office, יש לו back office שעובד 24/7, ויודע לתת לו כל שירות, כך שבעצם המגע עם הלקוח יהיה ברמה של one touch, גם מבחינת אפקטיביות ועלויות של הביקור ושל התיקון, וגם מבחינת צביעות רצון הלקוח. דיברת בעצם על מעורבות גבוהה, אין בעצם שירות שאנחנו צריכים עם מעורבות יותר גבוהה מאשר כשאנחנו חולים. אז יושב פה עופר חברוני מהכללית, איך באמת מתמודדים עם שירות, גם בבתי חולים עמוסים, יש לכם 14 בתי חולים לכללית, עמוסים, עם חולים במסדרון, תפוסה של 150-200%, תורים בקופות, הבוקר, תאר להגיד, הבן שלי היה הלילה עם חום גבוה, התקשרנו לכללית, אז לקח זמן עד שעונים. כי באינטרנט בסופו של דבר לקבוע תור זה רק לעוד שבוע. אז איך מתמודדים עם האתגרים האלה? שאלה נכונה. השירות במערכות בריאות הוא נושא מאוד מורכב, ורק כדי לסבר את האוזן, כללית אנחנו מדברים על מערכת של 40,000 עובדים, 1,400 יחידות קצה, תוסיף לזה בתי חולים, ואתה צריך להוביל תהליכים מרמת האסטרטגיה ועד רמה, עד אחרון העובדים, ובאמת אנחנו לפני מספר שנים מצאנו את עצמנו, משקיעים הרבה מאוד כסף ומשאבים, ואין שינוי בסביבות הרצון. ובאומץ מסוים אמרנו, רגע, אנחנו לא בכיוון הנכון כנראה. יצאנו לבדוק את עולם הבריאות בארץ ובעולם, התחלנו לבדוק מה קורה במערכות שהצליחו לשפר את השירות שלהם, מה קורה במערכות שלא הצליחו, ניתחנו מחקרים, ישבנו עם קבוצות מיקוד, גם עם העובדים, וגילינו כמה דברים. ראשית, החוויה או קבלת ההחלטות צריכה בתחום הרפואי הוא שונה לגמרי מהעולם העסקי. ואנחנו היינו שנים, אימצנו את המודלים העסקיים. אישה שרוצה להיכנס להיריון, תיסע לראש פינה, תחכה שעתיים בתור, תיכנס לרופא ותהיה שביעת רצון. וזה מאוד הזכיר לנו מה שקורה בדיסני. אתה מחכה בתור שעה, שתי דקות מתקן, שעה בתור, ואתה שבע רצון. וזה הוביל אותנו לזה של להבין שקודם כל נושא החוויה. ואם אנחנו הולכים ליום-יום, זה מתקשר לנו לדוגמה עם המיון, שהשקענו הרבה במיונים, ושביעות הרצון לא הייתה גבוהה, ובסוף ראינו שהרנטגן, שזה שכח ליחידה אחרת, מבחינת הלקוח זה חלק מהחוויה שלו. אותו לא מעניין שזו יחידה ארגונית אחרת, וזה בכלל במקום אחר. אז זו הייתה התובנה הראשונה. התובנה השנייה, הצלחנו להוכיח שיש קשר בין שביעות רצון, ופה הפריצה הגדולה, לבין התוצאות הקליניות. כי באותו רגע חיברנו את כל אנשי הרפואה לסיפור. הצלחנו להוכיח שגם בקהילה וגם בבתי חולים, כאשר יש שביעות רצון, זה משפיע על היענות הטיפול ומשפיע על התוצאות הקליניות. וזה בעצם התהליך שהתחלנו לעבוד איתו, התחלנו לחפש לאחר מכן מה משפיע על השביעות רצון. האם אתה משקיע במבנה או האם אתה משקיע בגורמים אחרים. וזה נראה מאוד פשוט, יחס, מידע ורצף טיפולי. זה המשחק. פחות חשוב אם המבנה יהיה שנות ה-2000 או השיפוץ יעשה עוד שנה, פחות שנה, פחות משנה אם התור לרופא יהיה עוד 3 ימים, יום קדימה, יום אחורה. ברגע שהמפגש הטיפולי מתקיים כמו שצריך, זו הנקודה שבה אנחנו משיגים שביעות רצון, וזה משפיע על התוצאות הקליניות. אבל איך אתם עוזרים לרופא ולאחות בשטח בעצם, לתת את המענה כשהוא עומדים עוד 10 אנשים בתור וצריכים להיכנס ואין לו זמן ולחץ? עשינו פה מספר מהלכים. אחד, קראנו לזה מקסום זמן המטפל. בחנו מההתחלה את העבודה של הרופא, וכל מה שהוא לא צריך לעשות ויכול לעשות בחוץ, הוצאנו החוצה. אנחנו במהלך של היום של לחזק את רפואת המשפחה, כי הרבה פעמים אם יש לך איזה פטרת ביד, אתה לא חייב ללכת לרופא אור, אתה יכול לקבל את הפתרון שלך כבר אצל רופא המשפחה, במיוחד היום שיש מחסור ברופאים, היום המשאב של רופאים הוא בחסר, וזה חלק מההתייעלות עצמה. כל הנושא הרב ערוצי, החל מכל רפואת האונליין, אנחנו התחלנו עם רופא ילדים אונליין, שאתה יכול לפנות לרופא משניידר בשעה 2 בלילה, זה התחיל במחשב, היום זה בסמארטפון, בהתחלה אני זוכר שהרבה קפצו עלינו ואמרו זה לא רפואה, זה שיווק, ומסתבר שזה רפואה, והיום אנחנו מרחיבים את זה לרפואת משפחה. יתרה מזאת, להביא לרופא משפחה נניח בקצרין, שקשה להביא לשם רופא אור, שיוכל להתייעץ במערכת די חדישה ומתוחכמת, עם מומחים בבית חולים בלינסון או אחד מהבתי החולים שלנו, אנחנו מוצאים שכל הנושא של הרב ערוצי מוריד מהעומסים, וכמובן הכשרות של רופאים חדשים שיכנסו לתוך המערכת. ליאור, מנכ"ל הנושא המתמיד של אל על,
עד כמה חוויה שירותית גרועה יכולה לפגוע בעצם בתדמית של החברה, בנאמנות של הלקוח? נתחיל מזה שאני אגיד שאני לא איש שירות. אני מייצג איזושהי זווית, נקרא לזה תומכת שירות. כלומר, כל התלונות על המושב שלא מתכופף, ועל הדיילת שבטעות שהפכה קצת מצטפוזים, וכל הדברים האלה שקורים לעתים בטיסות, זה לא אליי. אז למה בעצם אני פה? אני פה בשביל לנסות להאיר איזושהי זווית, שהיא זווית פחות מקובלת אולי, ושפחות חושבים עליה ביום יום, הממשק הזה בין השירות לבין הנאמנות. אני בעצם מייצג אולי את הנדבך העסקי הבא, את הפרס שאותו הלקוח, או אותו הארגון יכול לקבל מהלקוח, במידה והוא מקבל שירות טוב. רק איפה הבעיה? שאם אתה לא תעבור רף מסוים של שירות, אם לא תהיה לך חוויית שירות טובה, אתה בכלל לא תגיע לדיאלוג הזה של נאמנות. כי הלא מה אנחנו רוצים? כשיש נאמנות, אתה בעצם מבקש מהלקוח לעשות משהו שהוא ממש לא טריוויאלי. אתה מבקש ממנו להתמיד לאורך זמן, בפעולות או בסדרת פעולות מסוימת, בתמורה להטבות מסוימות. עכשיו, זה אומר שאתה מצפה ממנו לא לבחון עוד אלטרנטיבות, לא לעשות מחקר שווקים, אלא ללכת איתך באיזושהי דרך מסוימת, ואני יכול להגיד שהדרך הזאת לא תהיה אפשרית בלי הנושא של השירות. אם ננסה להגיד את זה בכותרת, אז בלי שירות אין נאמנות. זה נשמע, אם אני אגיד את זה במבטא המתאים, כמו איזה סיסמת בחירות של ליברמן, אבל אני באמת חושב ומאמין בעניין הזה. אני חושב שאנשים שיש להם חוויית שירות לא טובה, ואנחנו רואים את זה, קראתי כהכנה לפאנל הזה איזשהו מחקר שנעשה בשנת 2012, שאתה רואה בו שמאוד קשה להוכיח את הקשר הישיר בין בחירה של בית עסק מסוים או של מוצר מסוים, לבין הנושא של השירות. אבל מאוד קל להוכיח את הקשר בין חוויה שירותית שלילית לנטישה של אותו מוצר או אותו בית עסק. כלומר, ללקוח הרבה יותר טבעי בעצם להעניש את אותו ארגון על חוויה שלילית, מאשר לתגמל אותו על שירות נהדר, ואנחנו רואים את זה בתעופה אצלנו כל הזמן. יש איזה case study מאוד מפורסם, אולי אנשים פה יצא להם לראות את זה ביוטיוב, של איזשהו לקוח של חברת יונייטד בשנת 2009, בחור שהוא מוזיקאי, שכל חטאו היה שהוא נסע עם הגיטרה שלו לנברסקה. ובדרך חברת התעופה ניפצה לו את הגיטרה לחתיכות. והבחור הזה, שלחו אותו ממקום למקום, מאדם לאדם, אף אחד לא נתן לו פתרון. והוא מוזיקאי, אז הוא עשה איזשהו סרטון שבעצם בצורה מאוד יפה ובצורה מאוד, מה שנקרא, זה עמיתי מתעשיית התעופה, הם מבינים על מה אני מדבר, בצורה מאוד יפה ובצורה מאוד עדינה, הוא בעצם עשה שם קליפ שקרא לצופים לא לנסוע, לא לטוס יותר עם יונייטד, because United breaks guitars. זה היה כאילו השורה התחתונה. ואני יכול להגיד לכם שהסרטון הזה הגיע ל-14 מיליון צפיות, 14 מיליון צפיות ביוטיוב, ומעבר לזה, בסופו של דבר, האדם הזה הוזמן לכנסים פנימיים של מנהלים ביונייטד, על מנת שיבינו את המסר ואת העוצמה של הרשתות החברתיות, של מה שיכול בעצם לעשות שירות גרוע. אבל השורה התחתונה שלהם נפגעה, פחות, היו פחות טיסות, פחות לקוחות בעקבות זה? בשורה התחתונה, אני חושב, ואני מתחבר פה למה שאמרו עמיתי, שהנושא הזה של ה-word of mouth, של המפה לאוזן, הוא מתחיל להיות מאוד מאוד חזק, וכל המנגנונים האלה של הפייסבוק, ושל ההמלצות, ושל ההשוואות, הם מתחילים להוות בעלי משקל מאוד מאוד משמעותי, בקבלת ההחלטה, המסחרית של הלקוח. ולכן אני יכול להגיד ולספר שגם אצלנו
מתחיל להיות ממשק, ובשנתיים האחרונות הוא הופך להיות ממשק הרבה יותר עדוק בין הגורמים שנותני השירות לבין הגורמים שקובעים את המדיניות המסחרית, במקרה שלי בתחום הנאמנות. ואני יכול להגיד שיש לא מעט מקרים שירותיים שיכולים לשנות מדיניות מסחרית. כלומר, אצלנו אני יכול לתת ככה בקליפת אגוז, לדוגמה, לקוחות יוקרה שלנו שהיו מגיעים לטרקלין עם נלווים או עם בני המשפחה שלהם, והמדיניות הייתה שבדרגת גולד אתה יכול להכניס איתך נלווה אחד, בדרגת פלטינה שני נלווים וכולי. והוא אמר, מה, אתה רוצה שאני אעשה פה איזה סוג של בחירות, את הילד הזה אני אקח איתי, את האישה אני אשאיר בחוץ? ובעקבות תלונות חוזרות ונשנות בתחום הזה, אנחנו שינינו את המדיניות המסחרית, ועשינו מין כרטיסייה כזאת, כמו שיש לבריכה. לצורך העניין, יש לך 20, 30, 40, תלוי במעמד שלך, כניסות לשנה. אתה רוצה להכניס גם את הדודה והסבתא והדוד איתך ביחד, אין בעיה, יש לזה מחיר, כי באיזשהו רגע הכמות הזאת תיגמר. ויש לנו עוד הרבה מאוד דוגמאות לממשק הזה. אנחנו יושבים מדי חודש, אנשי המועדון, עם הנהלת חטיבת השירות, כולל מוקד, טרקלין, כל מי שאתה רוצה. ומעבר לזה, יש לי גם מפגשים עם מנהלות תיקי הלקוח אצלנו, של לקוחות היוקרה, שעושות באמת עבודת קודש, כדי להבין ולקבל המחשה של case studies אמיתיים מהשטח, על מנת להבין אם אנחנו פועלים נכון. אני חייב לשאול אתכם שאלה ממש בקצרה ככה לסיום. למה כשאנחנו מתקשרים לחברות, למחלקת מחירות ושיווק, עונים לנו ברגע? וכשאנחנו מתקשרים לשירות, אז אנחנו שומעים הרבה מוזיקה, טובה, פחות טובה. אני חייב, אתה יודע, זה טוב שזו שאלה לסוף. אני חושב שמה שליאור אמר, נושא נאמנות, לצערי, אני חושב היום שהלקוחות בישראל יותר נאמנים למחיר, רואים את זה בסלולר, ככל שחסמי היציאה יורדים, היום רוב חברות הסלולר מתמודדות בתעביר אותי לחבילה יותר זולה, כי גולן יצא בחבילה או חברה אחרת. וההסתכלות שאנחנו מדברים על שירות זה לא הסתכלות שנותן השירות מבין. שאני אומר שהחברות משקיעות בשירות, הן לא משקיעות כדי שתמתין זמן המתנה יותר קצר או שתהיה יותר נפעם. לא, אתה לוקח כמה עולה לך לתת שירות, ואם אתה לא תיתן אותו טוב בשיחה הראשונה, אתה תשלם הון תועפות, כמו שסיפרת את הסיפור על הגיטרה, בסוף זה עלה לארגון הרבה יותר. החברות הן לא מיוזמתם משפרות שירות כי זה חשוב. עובדה היא שהדבר הראשון שמפטרים זה נציגי שירות, ושם מצמצמים ואנחנו רואים את המקרים. ולכן במחירות עונים לך הרבה יותר מהר. החברות היום משקיעות בשירות כי הן מבינות, כי אם הן לא יטפלו בזה שזה עוד גפרור, זה אחר כך אש, שהעלויות הן הרבה הרבה יותר יקרות. אני חושב שה... תודה. הנושא של הפער בין המחירות לשירות, קודם כל צריך להבין, יש פה אנשי שירות, קודם כל את השירות אתה לא קובע. אתה מקבל ביום ראשון פיק, יש לך כל מיני אירועים אקסוגנים, ותמיד אתה תימצא בחסר. מה שאנחנו למדנו בחברה שלנו, שכדי להילחם עם זה, צריך לחשוב אחרת, אפרופו שינוי ארגוני, ואנחנו בתוך תהליך של לאחד מחלקות. למעשה היום יש לנו האב שירותי שמטפל בכל הפניות, והיום נציגי מחירות בסקיל מסוים יודעים גם לתת שירות. זה תהליך, זה מורכב, אבל אין ספק שאם אנחנו רוצים לחתור למצוינות, להישאר על אותו נטבח של שירות מחירות, הוא לא יוכל להגיע למקום שאנחנו רוצים, וצריכה להיות פה חדשנות, גם תפעולית, גם מחשבתית, שאם קודם כל, כמו שנאמר, היא מתחילה מתוך הבית, והיום לאחד מחלקות נציגים שהם מולטי סקיל, אני חושב שזה משהו מאוד מאוד מיוחד. עוד דוגמה אחת, היום יש לנו כמעט 10% מהפניות שלנו הן מתנהלות דרך הצ'אט. עכשיו צ'אט זה משהו שנראה לנו קסום. המקלידים, מי שמנהל צ'אט בטוח יודע שנציג שירות עושה פי 3 מנציג רגיל, כי הוא מנהל במקביל 3 פניות, אבל מצאנו שגם שירות של צ'אט הוא לא מספיק טוב. היום אפשרנו לנציג צ'אט, ברגע שהצ'אט לא מגיע לרמת האיכות הנדרשת, להרים טלפון למצ'וטט מהצד השני ולשאול אותו פרונטלית איפה הבעיה. ואם אני רוצה לסכם, צריך לשנות את היכולות ואת הכישורים
של החבר'ה הצעירים, הם יכולים לעמוד בזה. כן, יפה. אצלנו למשל, נושא המחירות למעשה לא קיים. אצלנו המחירות, או למעשה השירות זה השיווק החדש מבחינתנו, כי אסור לנו ברגולציה, אסור לי לשלוח נציג הביתה, אסור לי לייצר איזושהי פעולה אקטיבית, כך שאצלנו המוקד, יש לנו מוקד 2700, שמקבל סדר גודל של מיליון שיחות בחודש, לא כולל של הביטוחים המשלימים, זאת אומרת, סך הכל מיליון 300 שיחות. ואתה יכול לתגמל עובדים על שירות טוב, אגב? לא, לא. אנחנו לא יכולים לתגמל, מבחינת הרגולציה, נתחיל בזה שהתקציב שלנו מוגדר על פי חוק, אנחנו לא יכולים לשחק איתו. החברים פה מתגמלים, נכון? אסור לנו לשלוח אנשי מחירות, אסור לנו לעשות מסלולי VIP. למשל, אין אצלנו לקוחות מועדפים. אנחנו מחויבים בחוק השוויון, כך שכל לקוח בכל אזור בארץ צריך לקבל את אותה רמת שירות. המוקדים שלנו עובדים תחת פרמטרים מאוד מאוד מחמירים. היום הזמן הממוצע לשיחה למענה הוא 30 שניות. אז נכון שיש גם תקצוות, אבל בסופו של דבר זה מענה מאוד מאוד מהיר. כאשר ההתעסקות היא רק עם אלה שפונים אלינו, אנחנו לא פונים לאף אחד. כך שאצלנו לא משנה לאיזה סיבה התקשרת, אם זה לקבוע תור או למידע, או לאחות במוקד האחיות, הזמן הוא אותו זמן, והמערכת מלוות אותך ברמה אוטומטית. כן. מישל, ככה לסיום. תראה, היום, אני חושב של95% עד 100% מהחברות יש דף בפייסבוק. מה הם עושים שם, אני לא ברור לי. גם לנו יש דף בפייסבוק. לא יודעים מה עושים עם זה, אבל זה באז. יש פייסבוק, אז גם לחברה יש פייסבוק. אותו הדבר קורה עם השירות. אז הנה, יש כנס ולומדים best practice ומשקיעים על זה כספים. לא בדיוק באמת הבאנו את זה לאיזושהי רמה שאנחנו יודעים איך לתרגם הוצאה. אנחנו עדיין כחברות במדינה הזאת משקיעים הרבה יותר על צריכת המסרים שלנו דרך קמפיינים ובטלוויזיה, גם באלה לדעתי, שדוד סיפר לי על זה. שמשלמים יותר כסף בטלוויזיה על קמפיינים מאשר על יצירה של חוויה אצל לקוח מתוך המקום הזה שאומר, בואנה, יש פה באמת חברה שטוב לי להיות איתה. אותה מהפכה חברתית שהייתה אז עוד מימי הקוטג' וכן הלאה, יצרה איזושהי ציניות בקרב הצרכנים מול קמפיינים שרק דחפו מסרים. אתה מדבר עם משרדי הפרסום, הם עדיין לא פיצחו את הנוסחה, הם לא יודעים מה לעשות. הם עדיין עובדים באותה הדרך, מביאים איזשהו טלנט, נותנים לו לעשות, כן? נותנים לו לעשות כמה דחקות בטלוויזיה, והנה יש לך קמפיין, אז אולי הצרכנים יהיו נאמנים. לא עשינו באמת את המעבר האמיתי. אני חושב שכנסים מהסוג הזה, והעובדה שהצרכן הופך להיות יותר ויותר יודע מה הוא רוצה, תיאלץ אותנו בסופו של דבר, להשתמש בשירוק ולקרוא לזה השיווק החדש. כך אני חושב, אבל אני... זה החלטה של החברות. בפירוש לא חושב שאנחנו עוד שם. רק ככה במילה, אני חושב שאנחנו צריכים להשקיע הרבה מאוד משאבים. בסופו של דבר, השמיכה היא שמיכה. או שהרגליים בחוץ, או שהראש בחוץ. אנחנו צריכים להשקיע הרבה מאוד משאבים בנושא הזה של לדחוף כמה שיותר לכיוון הדיגיטל. אני יודע שאצלנו בערך 20% מהשיחות שנכנסות למוקד השירות של אלעל, שאני ממש לא גאה בזמני ההמתנה שלו, הן שיחות של משהו מאוד מאוד טריוויאלי. תעזרו לי לגלות את הסיסמה שלי לכניסה לאתר. כל מיני דברים כאלה שבהשקעה נכונה ובפתוחים נכונים באתר אתה יכול לתת להם מענה דיגיטלי, יכולים לפנות הרבה מאוד עומסים שיוכלו להיות מוקדשים לקיצור זמני המתנה ולמתן שירות שהוא טוב יותר. אז התחלנו איתך שוש, גם נסיים איתך את הפאנל. אני רוצה להגיד משהו. Okay. טוב, אצלי אין מחלקת מחירות. אני מעולם לא מכרתי את עצמי, מעולם לא היו לי כרטיסי ביקור, אין לי אתר אינטרנט, ומי שרוצה למצוא אותי צריך לקבל את הטלפון שלי ממישהו שימליץ עליי. כך שהשאלה הזאת לא רלוונטית. אוקיי, אבל ככה גם לסיום, כשאת שומעת פה את החברים המנהלים, את ציינת ככה בפניי שמעט מאוד חברות בארץ יחסית לעולם מודדות את עצמן ובאמת שמות דגש על השחרור החסמים ושירות הפנים. כשאת יוצאת מאירוע כזה, את אופטימית או שזה דיבורים שבסופו של דבר נשארים בסוף כהצהרות? במדידה יש הרבה מאוד פוליטיקה. במדידה יש המון פוליטיקה.
לפעמים זה רק פוליטיקה. עצוב. ארגונים מודדים את ליד מה שהם צריכים למדוד. ליד. יש ארגונים אמיצים, אני חייבת לציין, למרות שזה אולי לא הוגן, בנק הפועלים עשה כברת דרך מאוד רצינית בעניין של למדוד את מה שצריך ומה שנכון, אבל גם הם עברו דרך. זה לא קרה מיד וזה לא קרה בהתחלה. זהו. תודה רבה, חברים.